היום בעזרת השם אנחנו נעסוק בנושא אחרית הימים, מיסטיקה יהודית. ננסה להבין, ננסה לראות, ננסה יחד להתבונן מהם הדברים המוזרים שמתרחשים בשנה האחרונה בעולם כולו בכלל ובארץ ישראל בפרט. ולאחר מכן ננסה לראות אילו דברים עוד עתידים להתרחש בעולמנו בשנים הקרובות על פי היהדות. דברים מאוד מוזרים מתרחשים בעולם שלנו בשנה האחרונה. איראן מתחמשת בפצצה גרעינית. למעלה מעשרת אלפים יהודים מגורשים מבתיהם לפני למעלה משנתיים על ידי תוכנית ההתנתקות. החמאס עולה לשלטון ברוב מוחלט, בניגוד לכל הציפיות פה בארץ ישראל. הזהב מטפס, הלחם מתייקר ומחירי הדלק נוסקים במהירות מטאורית כלפי מעלה מדי חודש בחודשו. דברים מאוד מוזרים מתרחשים בעולם שלנו. אפילו עיוור רואה בחוש שהעולם שלנו צועד לקראת מטרה ברורה, לקראת מטרה מסוימת. אמנם כרגע המטרה היא סמויה, אבל לנו זה ברור שהעולם שלנו צועד לקראת מטרה ברורה לחלוטין. בעזרת השם, בשעה הקרובה נראה ביחד מהם הדברים המוזרים שמתרחשים בשנה האחרונה בעולם כולו בכלל ובארץ ישראל בפרט. ולאחר מכן ננסה למקד את הפוקוס ונראה אילו דברים עוד עתידים להתרחש בעולמנו בשנים הקרובות על פי היהדות. הציבור ודאי יודע שהיהדות טוענת שהעולם הזה במתכונתו הנוכחית יכול להתקיים בסך הכל 6,000 שנה בלבד ולא יותר. וכפי שנאמר בתלמוד, שיט אלפי שנים העולם קיים ואחד חרוב. כלומר, העולם שלנו במתכונתו הנוכחית יכול להתקיים בסך הכל 6,000 שנה בלבד ולא יותר. וברגע שהעולם ייכנס לשנייה הראשונה של האלף השביעי, העולם השלים את עצמו, העולם תיקן את עצמו, העולם השיג את מטרתו, השיג את תכליתו, ומכיוון שכך אין יותר צורך בכדור שלנו, ועל כן העולם חוזר בחזרה למצב שהוא היה עוד קודם יצירתו. ואם היום אנחנו מאמינים על פי היהדות שגיל העולם זה לא מיליארדי שנים וגם לא מיליוני שנים, אנחנו חוזים היום בדיוק בשנת ה-תשס"ח לבריאת העולם, שזה אומר 5,768 שנה לבריאת העולם. תעשו חשבון פשוט, כמה זה 6,000 פחות 5,768 שנים שכבר נמצאים מאחורינו? כמה שנים נשארו עד סוף האלף השישי? 232 שנים. ואומר שבעוד 232 שנים העולם נכנס לשנייה הראשונה של האלף השביעי, ובאותה שנייה העולם השלים את עצמו, העולם תיקן את עצמו, העולם השיג את מטרתו והשיג את תכליתו. ונאמר בתלמוד שהששת אלפים שנות קיום עולם מתחלקים לשלושה חלקים, לשלושה שלישים ולשלוש קבוצות. האלפיים שנים הראשונות של העולם, שזה האלף הראשון והאלף השני, נקראים אלפיים שנות תוהו, מכיוון שבאותם אלפיים שנים התורה לא ירדה לעולם, התורה לא התגלתה, התורה לא התחדשה, ועולם בלי תורה, מכמוכם יודעים שזה עולם של תוהו ובוהו, הכל הפקר, איש הישר בעיניו יעשה, ועל כן הם נקראים אלפיים שנות תוהו. האלפיים שנים האמצעיות של העולם, שזה האלף השלישי והאלף הרביעי, נקראים אלפיים שנות תורה, כי באותם אלפיים שנים התורה ירדה לעולם, התורה התגלתה, התורה התחדשה, חשפנו, העמקנו, גילינו את כל הרובדים, את כל העומקים, את כל הסודות של התורה הקדושה, באלפיים שנים האמצעיות, ועל כן הם נקראים אלפיים שנות תורה. ואלפיים שנים האחרונות של העולם, שזה האלף החמישי והאלף השישי, שבו אנחנו נמצאים כיום, נקראים אלפיים שנות משיח. כלומר, מהשנייה הראשונה של תחילת האלף החמישי, כבר מאז משיח היה מסוגל להגיע. יהודים יקרים, אם אנחנו היום ניקח בן אדם שחי איתנו לפני 175 שנה בערך, ונצליח להחיותו בתחיית מתים, ונכניסו לתוך בית מגורים ממוצע, אותו אדם, הוא יהיה המום, הוא יהיה מופתע לנוכח מראי עיניו.
הוא יראה שבכל בית ממוצע ישנו ברז. מצד אחד הוציא מים חמים ומצד שני מים קרים. תנור, מקרר, גז, חשמל, טלפון, פלאפון, אינטרנט, ספינות, טנקים, מחשבים, מטוסים, לוויינים. אותו אדם ישאל אתכם רק שאלה אחת בלבד. מה כל זה? מאיפה זה הגיע? הרי כשאני הלכתי מן העולם לפני 175 שנה, לא היה זכר לכל מה שיש היום בעולם שלנו. הרי כל מי שפעם פתח את ספרי ההיסטוריה יודע שעד לפני 175 שנה העולם היה פרימיטיבי לחלוטין. לא היה כלום. לפני 200 שנה העולם היה נראה בדיוק כמו לפני 2000 שנה. נסו על עגלות, על סוסים, על חמורים, ללא כבישים. לא היה כלום. מתי כל ההייטק, כל הטכנולוגיה, כל המחשוב, כל הציוויליזציה המודרנית, מתי כל זה התחיל להתפתח? בדיוק לפני 175 שנה, בסוף המאה ה-19. עד אז לא היה כלום בעולם שלנו. יהודים יקרים, מה הסוד הגדול? מדוע במשך אלפי שנות קיום עולם, העולם היה פרימיטיבי לחלוטין ולא היה כלום? ובדיוק לפני 175 שנה, חל מהפך אדיר, חלה תפנית חדה בכל קדמת הטכנולוגיה. מדוע המהפך הזה התחולל בעולמנו דווקא בדיוק לפני 175 שנה? אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, נפטר לפני 1800 שנה, וכך הוא כותב. מכיוון שאמרנו מקודם שהעולם הזה, במתכונתו הנוכחית, יכול להתקיים בסך הכל 6,000 שנה בלבד ולא יותר. למה דווקא 6,000? למה לא 7,000? למה לא 4,500? מה הסוד הגדול שמסתתר מאחורי הספרה 6,000? אומר הזוהר הקדוש שה-6,000 שנות קיום עולם זה כנגד ששת ימי הבריאה. בכמה ימים העולם שלנו נברא? 6. כנגד כל יום בבריאה קיבלנו 1,000 שנה. 6 ימים, 6,000 שנה. היום הראשון שבריאת העולם זה השורש לכל מה שקרה בעולם שלנו באלף הראשון. היום השלישי של בריאת העולם זה השורש לכל מה שקרה בעולם שלנו באלף השלישי. ועל אותו עיקרון, היום השישי של בריאת העולם זה השורש לכל מה שקורה בעולם שלנו באלף השישי שבו אנחנו נמצאים כיום. יום כנגד אלף, יום כנגד אלף. בואו נראה את זה ביחד על גבי המצגת ונראה כיצד הדברים תואמים להפליא. מה נברא ביום הראשון של בריאת העולם? ביום הראשון של בריאת העולם נברא האור. מה היה כנגד זה המאורע המרכזי בעולם שלנו באלף הראשון? בואו נראה. ביום הראשון שנברא, ביום הראשון של בריאת העולם נברא האור, שהוא כנגד האלף הראשון של העולם שלנו, שאז היה האדם הראשון שהוא היה אורו של כל העולם כולו. ביום הראשון של בריאת העולם נברא האור, וזה השורש לאלף שנים הראשונות של העולם שלנו, שאז חי אדם הראשון שהוא היה אורו של כל העולם כולו. היום הראשון של בריאת העולם זה השורש לכל מה שקרה בעולם שלנו באלף הראשון, ואנחנו מיד עוברים ליום השני של בריאת העולם. ביום השני ידוע לכולכם שנברא הרקיע, שתפקידו היה להבדיל בין המים העליונים לבין המים התחתונים. והמאורע המרכזי בעולם שלנו באלף השני, מה הוא היה? הוא היה המבול. בואו נראה את זה ביחד. אני מזמין בבקשה את הציבור לחגור חגורות. אנחנו ממריאים במנהרת הזמן אחורנית 5,000 שנה אחורה. ביום השני נברא הרקיע שהבדיל בין מים למים, וכנגד זה המאורע המרכזי של האלף השני היה המבול אשר הבדיל בין הצדיקים ובין הרשעים. ביום השני של בריאת העולם נברא הרקיע, שתפקידו היה להבדיל בין המים העליונים לבין המים התחתונים, וזה השורש לאלף השני שאז קרה המבול, אשר הבדיל בין הצדיקים ובין הרשעים. היום השני של בריאת העולם זה השורש לכל מה שקרה בעולם שלנו באלף השני, ואנחנו מיד עוברים ליום השלישי של בריאת העולם. ביום השלישי ידוע לכולכם שנראתה היבשה, והאדמה התחילה להצמיח פירות, וכנגד זה
בתחילת האלף השלישי היה אברהם אבינו בן 52, ובאותו זמן התחילה צמיחת האמת בעולם, אברהם, יצחק, יעקב, יציאת מצרים, קבלת התורה, כל זה התרחש בעולמנו באלף השלישי. ביום השלישי של בריאת העולם התחילה צמיחת הפירות, וכנגד זה, באלף השלישי של העולם שלנו התחילה צמיחת האמת. היום השלישי של בריאת העולם זה השורש לכל מה שקרה בעולם שלנו באלף השלישי, ואנחנו מיד עוברים ליום הרביעי של בריאת העולם. ביום הרביעי ידוע לכולכם שנבראו שני המאורות, המאור הגדול שזה השמש והמאור הקטן שזה הירח, וכנגד זה באלף הרביעי קיבלנו שני בתי מקדש, בית מקדש ראשון ובית מקדש שני. בית מקדש ראשון משול השמש, ובית מקדש שני משול הירח. כפי שהירח שואב ומקבל את כל כוחו, את כל עוצמתו ואת כל אורו מהשמש עצמה, על אותו עיקרון, בית מקדש שני שאב וקיבל את כל כוחו, את כל עוצמתו ואת כל קדושתו מבית מקדש ראשון. היום הרביעי של בריאת העולם זה השורש לכל מה שקרה בעולם שלנו באלף הרביעי, ואנחנו מיד עוברים ליום החמישי של בריאת העולם. ביום החמישי ידוע לכולכם שנבראו הדגים והעופות. ביום החמישי שרצו המים שרץ ועוף לעופף כנגד שלטון האומות שהתרבו באלף החמישי. הנצרות משלטון הכנסייה התקיף, האסלאם וחיבושיו, שתי הכתות המרכזיות בעולם והמקבילות ליהדות, הנצרות מצד אחד והאסלאם מצד שני, צצו בעולם שלנו באלף החמישי. באלף הזה שלטו האומות והעמידו את עם ישראל בניסיונות של אמונה כדוגמת האינקוויזיציה, וניסיונותיו של מוחמד לאסלם את היהודים. ביום החמישי של בריאת העולם נבראו הדגים והעופות, וזה השורש לאלף החמישי של העולם שלנו, שאז צצו אומות העולם שתי הכתות המרכזיות והמקבילות ליהדות, הנצרות מצד אחד והאסלאם מצד שני. היום החמישי של בריאת העולם זה השורש לכל מה שקרה בעולם שלנו באלף החמישי, ואנחנו מיד עוברים ליום השישי והאחרון של בריאת העולם. מי נברא ביום השלישי של בריאת העולם? האדם, אנחנו. מה היה האירוע המרכזי בעולם שלנו באלף השישי שבו אנחנו נמצאים כיום? לא קל לנחש, התפתחות הטכנולוגיה. בואו נראה את זה ביחד. ביום השישי נברא האדם כנגד התפתחות חוכמת האנושות. כל ההייטק, כל הטכנולוגיה, כל המחשוב, כל הציוויליזציה המודרנית, תנור, מקרר, גז, חשמל, טלפון, פלאפון, אינטרנט, ספינות, טנקים, מחשבים, מטוסים, לוויינים, MP3, MP4, מכונת כביסה, מכונת דיבוש, מקרר, גז, כל הדברים הללו התחילו להתפתח בעולמנו באלף השישי, בדיוק לפני 175 שנה בסוף המאה ה-19, על ידי האדם שנברא ביום השישי. האדם שנברא ביום השישי פיתח את העולם באלף השישי, בדיוק לפני 175 שנה בסוף המאה ה-19. היום השישי של בריאת העולם זה השורש לכל מה שקורה בעולם שלנו באלף השישי שבו אנחנו נמצאים כיום. ואומר הזוהר הקדוש, כפי שאמרנו עכשיו, שה-6,000 שנות קיום עולם זה כנגד ששת ימי הבריאה, על אותו עיקרון היום השביעי של בריאת העולם זה השורש לכל מה שיקרה בעולם שלנו באלף השביעי. מה נברא ביום השביעי של בריאת העולם? לא נברא שבת והי נפש. על אותו עיקרון אומר הזוהר, האלף השביעי שהוא סימבולי, הוא מקביל ליום השביעי, הוא יונק את כל כוחותיו, את כל שורשיו מהיום השביעי. כפי שהיום השביעי זה היה יום שבת, על אותו עיקרון, האלף השביעי גם זה יהיה השבת של העולם. העולם ישבות שביתה מוחלטת, ועל זה נאמר ונשגב השם לבדו ביום ההוא, מזמור שיר ליום השבת. דרך אגב, חשוב להדגיש ולומר, זה לא מוות, זה לא חידלון וזה לא סוף. להפך, כולנו נמשיך להיות חיים וקיימים, גוף עם נשמה, גם באלף השביעי.
רק פשוט על פי תורת הקבלה, אנחנו מטפסים לכדור אחר, שהוא גבוה יותר, רוחני יותר, מושלם יותר, וכמובן טוב יותר, מהכדור הנוכחי. בעברית מודרנית זה נקרא העלאת כיתה, טיפוס מדרגה. זה לא משהו רע, להפך, זה משהו טוב. הגוף יזדקך, ואז הוא יהיה בשל לטפס לפלנטה הרבה הרבה יותר גבוהה, ממה שאנחנו נמצאים בה כיום. ואומר הזוהר הקדוש, כפי שבימינו אנו, מתי אדם מתחיל להכין את עצמו לקראת שבת המלכה? מתי אדם מתרחץ, מתבשם, מתגלח? ביום שישי אני יודע, אבל לפני חצות היום או אחרי חצות היום? ודאי שאחרי חצות היום. על אותו עיקרון אומר הזוהר, שהעולם יתחיל להכין את עצמו לקראת המעבר מהאלף השישי אל האלף השביעי, שזה השבת של העולם, ביום שישי לאחר חצות היום של העולם שלנו. בואו נעשה חישוב פשוט, מתי זה יוצא יום שישי לאחר חצות היום של העולם שלנו. האלף השישי, כנגד איזה יום זה בבריאה אמרנו? היום השישי. במילה אחת, האלף השישי, מה זה נקרא? יום שישי של העולם. כמה מאיות יש בכל האלף השישי ביחד? 10. כמה זה יוצא? 1,000. כמה זה 1,000 לחלק ל-2? 500. זאת אומרת שב-500 שנים הראשונות של האלף השישי, מה זה נקרא? יום שישי חצות היום. מתי זה יום שישי לאחר חצות היום? מהמאה השישי של האלף השישי? מהמאה השישי של האלף השישי? אז זה יוצא יום שישי לאחר חצות היום, שבדיוק אז העולם יתחיל להכין את עצמו לקראת המעבר מהאלף השישי אל האלף השביעי. איך זה יבוא לידי ביטוי בשטח? אומר הזוהר הקדוש, שבדיוק אז כל העולם יתפתח וישתכלל בקצב מסחרר שלא הכרנו ולא ידענו בכל קדמת הטכנולוגיה. רבותיי, המאה השישי של האלף השישי, תעשו חישוב פשוט, על פי הלוח העברי, זה יוצא בדיוק לפני 175 שנה, בסוף המאה ה-19, ובדיוק אז העולם התחיל להתפתח, הזוהר כתב את כל זה כבר לפני 2,000 שנה, בואו נראה את זה ביחד, על גבי המצגת, את לשונו של הזוהר, מתורגם מילה במילה מהארמית לעברית שלנו, וכך כותב הזוהר, ובשנת 600 לאלף השישי, שזה המאה השישי של האלף השישי, מה יקרה אז? ייפתחו שערי החוכמה למעלה בעולמות העליונים, וזה ישפיע כנגד זה. ייפתחו מעיינות החוכמה למטה, פה בעולם הזה, ובאותו תאריך, במאה השישי של האלף השישי, יתוקן העולם להיכנס באלף השביעי. כמו שהיום בזמננו, אדם מכין את עצמו לקראת שבת, מתי? ביום השישי, משעה שהשמש מתחילה לנטות לצד מערב, לשקוע להיכנס ליום השבת. כמו כן, בתאריך הזה, במאה השישי של האלף השישי, כל העולם יתוכנן להיכנס לאלף השביעי, שהוא יום שכולו שבת. והרי שאתם צריכים לדעת, שהמעבר מהעולם שלנו אל האלף השביעי, לא יתרחש בפתאומיות בבת אחת. הרבה אירועים היסטוריים ומרכזיים עתידים להתרחש בעולמנו בשנים הקרובות, שתפקידם יהיה להכשיר את העולם לקראת אותו מעבר, כמו למשל גילוי אליהו, הופעתו של מלך המשיח, בניית בית המקדש השלישי, מלחמת גוג ומגוג, תחיית המתים, כל הדברים הללו חייבים להתרחש בעולמנו מקסימום עד סוף האלף השישי. כלומר, מקסימום תוך 232 שנים מהיום. זה יכול לקרות בעוד 20 שנה, בעוד שנתיים, בעוד חודשיים, בעוד שבועיים, בעוד יומיים, אולי גם בעוד חצי דקה. באיזה צורה, באיזה סדר, אותם דברים התפתחו בעולמנו. הייתי רוצה בבקשה לשאול את הציבור, תארו לעצמכם זוג שחיו באהבה 80 שנה, זה נדיר אבל זה קורה. וכעבור 80 שנה קוברים את שניהם תחת מצבת שיש אחד. כעת מגיע תחיית מתים, שניהם זוכים להתעורר הבעל והאישה, מה דעתכם? האם אותו בעל יצטרך לקדש את אשתו פעם שנייה לאחר תחיית מתים? כן או לא? אומר לכם את האמת, פעם אחת ההרצאות, קם אליי בן אדם ואמר לי, אתה שואל מה יקרה עם אשתי לאחר תחיית מתים? אני כבר היום מחפש איך להתפטר ממנה.
אבל בכל אופן, מה יקרה עם מי שרצה להמשיך? או תארו לעצמכם אישה שהתאלמנה לו עלינו, וניסה בשנית לגבר אחר. בתחיית מתים, למי היא חוזרת? לבעלה הראשון או לבעלה השני? לראשון או לשני? אולי יבוא השלישי ויכריע ביניהם זה או זה. מה יקרה? או אישה שהתגרשה וניסה בשנית לגבר אחר. היום 33% גירושין יש במדינת ישראל. כל זוג שלישי מתגרש. אישה שהתגרשה וניסה בשנית לגבר אחר, בתחיית מתים, למי היא חוזרת? לבעלה הראשון או לבעלה השני? או מקרה רביעי, תארו לעצמכם, אני יודע, בחור צ'ק צעיר בן 21 התחתן. וכעבור שנה בגיל 22 נולד לו בן בשעה טובה ומוצלחת. אבל לא עלינו, כעבור חודש, האבא הצעיר נפטר והלך לבית עולמו. ובנו זכה והאריך ימים ונפטר בסיבה טובה בגיל 99. כעת מגיעה תחיית מתים, שניהם זוכים להתעורר, האבא והבן. האבא קם עם שיער שחור, פנים חלקות, גב זקוף, דוגמן צמרת איך שנקרא, ואילו הבן מתעורר עם שיער סיבה, פנים מקומטות, גב כפוף כמו זקן בן 99. מי יצטרך לכבד את מי? האבא הצעיר, את בנו המבוגר, מדין מפני סיבה תקום והדרת פני זקן, או הבן המבוגר את האבא הצעיר, מדין כיבוד אב, מה הולך לקרות בעולם? סיפורים כאלו בשואה התרחשו באלפים בכמויות. מה זה בית מקדש שלישי? כיצד הוא ייבנה? מה זה מלחמת גוג ומגוג? האם יש פה מישהו שיודע מי זה האומה שנקראת מגוג ומי זה המלך שנקרא גוג? איך תיפתח אותה מלחמה? מה זה תחיית מתים? כיצד ייתכן שביום בהיר אדם מת, פתאום יקום לתחייה, יתחיל לראות, לשמוע, לחוות, לדבר, להרגיש, לאכול, לשתות? דבר כזה לא קיים, לא מבחינה מדעית ולא מבחינה לוגית. והשאלה הגדולה מכולן, תראו לעצמכם אדם שהתגלגל בעולם הזה 3 פעמים. פעם ראשונה, נשמתו נכנסה בגוף של רוני והוא קבור בתל אביב. פעם שנייה, נשמתו נכנסה בגוף של יעקב והוא קבור בסגולה בפתח תקווה. פעם שלישית, אותה נשמה נכנסה בגוף של משה והוא כבר זכה להיקבר בהר המנוחות בירושלים. כעת מגיעה תחיית מתים, לאיזה גוף אותה נשמה נכנסת? לראשון, לשני, לשלישי, לשלושתם יחד, מה הולך לקרות בעולם? אנחנו מתחילים לתפוס שאנחנו לא כל כך תופסים מה הולך לקרות בעולם. אילו דברים שקשורים למיסטיקה יהודית. מיסטיקה זה כל דבר שהאדם לא קולט אותם דרך אחד מ5 החושים של האדם. זה קשור לחוש השישי, לפן הרוחני של האדם. אני היום בעזרת השם אשתדל לתת מענה ופתרונות לכל אותן שאלות במשך ההרצאה. עד כאן הייתה ההקדמה להרצאה. אני מכאן ואילך, אני הייתי רוצה להציג בפניכם את חזון אחרית הימים שמופיע בספר דניאל. מי שמכיר את החזון הזה, לא יקרה לו כלום אם יראו אותו עכשיו פעם שנייה איתנו ביחד, כי זה הבסיס לכל ההרצאה. ומי שלא מכיר את החזון, מומלץ מאוד לעשות היכרות ראשונה עם אותו חזון, כי כל מי שהולך היום להבין לעומק את אותו חזון, הולך היום לעזוב את ההרצאה בידיעה ברורה, ולדעת בדיוק מהן סדר המאורעות, שעתידים להתרחש בעולמנו באחרית הימים, כלומר בשנים הקרובות. אתם יודעים שהמלך נבוכדנצר, הוא לא היה עוד מלך בעולם. הוא היה מלך מיוחד במינו, שמלך על כל המדינות, על כל המלכים, על כל בני האדם, שליטה מוחלטת, שליטה אבסולוטית בכל העולם כולו. והנה ערב אחד, בשנה השנייה למלכותו, המלך נבוכדנצר נכנס למיטתו, והוא מנסה להירדם, והוא אינו מצליח. מכיוון שבלבו הוא חושב כל מיני מחשבות, כל מיני הרהורים, מה יקרה בזמן הלכות. העתיד. מי ימלוך אחריי? האם בני יירש אותי? האם נכדי יירש את בני? או שיבוא יום והמלכות תעקר מבבל ותעבור למדינה אחרת לגמרי. ומרוב מחשבות ואיומים בסופו של דבר המלך נבוכדנצר נרדם. ושכשהוא נרדם הוא חלם חלום מאוד מפחיד שמיד נחשוף אותו. אבל מרוב פחד הוא התעורר בבהלה, ובשנייה שהוא התעורר הוא שכח את כל מה שהוא חלם. ותיפעם רוחו,
לדעת את החלום שנשכח ממנו. מה עשה המלך? ציווה המלך לקרוא לכל החרטומים המתעסקים בגילוי נסתרות, ולכל חכמי הרפואה, ולכל המחשבים ולכל האסטרולוגים, שהם חכמי המזלות ורואים הכוכבים שיבואו אליו, כדי להגיד לפניו את חלמותיו ואת פתרונם. כולם באו ועמדו לפני המלך, אמר להם המלך, חלום חלמתי, ותפעם רוחי לדעת את החלום שנשכח ממני. אמרו לו שרם, חכמיו, יועציו, עבדיו, יחי המלך לעולם. עוד קידה. אמור לעבדיך את החלום, ואז אנחנו נפתור לו את הפתרון. אבל אם המלך לא יספר את החלום, כיצד נדע מה הפתרון? אמר להם המלך, פקודה יוצאת ממני שאינה משתמעת לשתי פנים. אם לא תספרו לי את החלום ואת פתרונו, יחתכו אתכם לחתיכות. אני עורף לכם ראשים, מה שעושים היום בעיראק. מה עוד? ובתיכם יהפכו לאשפתות ושממה. אני מנשל אתכם מכל הבתים, מכל הרכוש, מכל הכסף והזהב שיש לכם. אבל אם תספרו לי את החלום ואת פתרונו, מתנות ודורנות וכבוד רב תקבלו מלפניי, רק החלום ופתרונו הגידו לי. בקשה מאוד מזערית לכאורה. אמרו לו החכמים פעם שנייה, המלך יאמר לנו את החלום, אנחנו נפתור לו את הפתרון. אמר להם המלך, את התשובה המטופשת הזאת כבר שמעתי לפני 5 דקות, מה אתם שוב טוחנים מים? כפי שראיתם אני חוזר פעם שנייה והאחרונה. אם לא תספרו לי את החלום, אחת דתכם למות. ענו האסטרולוגים לפני המלך ואמרו, תשמע כבוד המלך, הבקשה שאתה מבקש היא מאוד מוזרה. לא נמצא איש על כל היבשה, על כל הקוסמוס כולו, גם אם הוא ירצה, שהוא מסוגל לספר למלך את מה שהוא חלם. אבל דע לך משהו אחד. לאורך כל ההיסטוריה, לא היה מלך גדול ושליט שביקש בקשה כל כך מוזרה, משום חרטום ומשום רופא ומשום אסטרולוג. והדבר שהמלך מבקש עצום. אבל דע לך משהו אחד. כשהיה בית מקדש קיים, היה אדם הולך אצל אהרון ובניו, והם שואלים בהורים ותומים ומגידים להם את הדברים הסתומים. אתם יודעים שמזמן בית המקדש, אם לגברת נעבדה את הבעת נישואין שעולה $500,000, מה שקורה בסוף לכל אחת ואחת, מה היא הייתה עושה? היא פשוט הייתה עולה לירושלים, נכנסת לבית המקדש, מבקשת את הכהן הגדול, ושם על החזה היו לו אורים ותומים. היא הייתה שואלת בהורים ותומים איכן נמצאת האבידה, ובמקום היא הייתה מקבלת תשובה. אמרו לו שריו, חכמיו, יועציו, אם היה בית מקדש, היית עולה לשם, שואל את השאלה, והרי שיש לך תשובה. אבל מה לעשות? שאין בית מקדש, אין כהן גדול, אין אורים ותומים, כך שהיחידים שיכולים לספר לך מה החלום שאתה חלמת, זה רק המלאכים בלבד. אבל יש לך בעיה. לנו אין תקשורת עם אותם מלאכים, כך שכמה שתהרוג וכמה שתאיים, בין כבחו, זה לא יעזור לך כלום, בין כבחו, לא תצליח בחיים להשיג את המטרה. זה כמו שינסה לתדלק מכונית שאין הגלגלים. גם אם מצליח להתניע אותה, היא אף פעם לא תיסע. אתה בחיים לא תצליח להשיג את המטרה, תעשה טובה. תרד עכשיו מהעץ, פן יהיה מאוחר. אמר להם המלך, כל כך היה הכוח באותו הבית, ואתם נתתם ניצה להחריבו. אם לבית המקדש היה כוח כל כך גדול, מדוע אתם יעצתם לי להחריב את בית המקדש? ובתגובה לכך, היה המלך בזעף וקצף גדול על שני דברים, א', על החלום שלא סיפרו לו, ב', על זה שהם יעצו להחריב את בית המקדש, ואמר בזעפו להשמיד את כל חכמי בבל. וכך יצא הגזרה מלפני המלך, להרוג את כל החכמים, ובכללם התחייבו מיתה, דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. אתם יודעים שהשר שהיה הממונה על ההוצאה להורג, על עריפת הראשים אך שנקרא, קראו לו אריוך. והנה מסופר פה בהמשך שדניאל מגיע לאריוך ושואל אותו, על שום מה יצאה הפקודה הבזיזה מלפני המלך, וכי הוא נורמלי, השתפשה עליו דעתו, יום בהיר להרוג את כולם, מה קרה? ואריוך מספר את כל הסיפור לדניאל, נכנס דניאל המלך ואמר לו, תעשה טובה, אל תתחיל לערוף ראשים, אמתן יום, אמתן יומיים, יש סיכוי שאני אספר לך את החלום ואת פתרונו. והנה דניאל רץ,
הוא מכנס את שלושת רעיו הטובים, חנניה, מישאל ועזריה. הוא מבשר להם שגזירת מוות מרחפת על ראשם, מכנס אותם. יחד איתו מתפללים לאלוקים, ובסיום התפילה דניאל נכנס למיטתו, ובחלום הלילה דניאל חולם בדיוק את אותו חלום שחלם המלך נבוכדנצר. למחרת דניאל קם, ודבר ראשון הוא מקלס, משבח ומפאר את הקדוש ברוך הוא, ואומר, יהי שמו של האלוקים מבורך מן העולם ועד העולם, שהחוכמה והגבורה שלו היא, והוא משנה עיתים וזמנים, מסיר מלכים ומקים מלכים, הוא היחיד שנותן חוכמה לחכמים ודעת ליודעי בינה. הוא מגלה עמוקות ונסתרות, כלומר יודע מה בחושך, והכל גלוי לפניו וכולי וכולי. ודניאל רץ במהירות לארמון נבוכדנצר, מספר לאריוך שהוא יודע את החלום, ואריוך מוביל במהירות את דניאל לפני המלך, וכך אמר למלך, דע, שמצאתי איש מן היהודים שגלו לכאן מארץ ישראל, שהוא יספר למלך את החלום ואת פתרונו. קרא המלך בקול ואמר לדניאל, לפני שאתה מתחיל, לפני שאתה פותח את הפה, אתה בטוח שאתה יודע את החלום, או שזה רק נדמה לך? הרבה אנשים עמדו באותה משבצת שאתה עומד עכשיו, חשבו שהם יודעים, והתברר להם מהר מאוד שהם התבדו ולא ידעו כלום. אתה בטוח שאתה יודע, או שזה רק נדמה לך? אומר דניאל המלך, סוד זה שהמלך שואל, לא חכמים ולא רופאים, לא חרטומים ולא קוסמים יכולים להגיד למלך. אין אדם בעולם, גם אם הוא ירצה, שהוא מסוגל לספר למלך את מה שהוא חלם. אבל דע לך משהו אחד, ישנו אלוקים בשמיים שהוא מגלה סודות, והוא הודיע למלך נבוכדנצר מה יקרה באחרית הימים. ואני אומר דניאל, לא מתוך חוכמה שיש בי אותו מכל יצור חי, נתגלה לי הסוד הזה, רק למען יוודע למלך הפתרון, ובזה תדע, ותקבל תשובה על הרהורי ליבך. ואנחנו עכשיו ביחד כולנו הולכים להמריא ולראות את חלום דניאל ופתרונו, ואני חוזר שוב ואומר, מי שבחמש דקות הקרובות ישכיל להבין לעומק את אותו חלום, הולך היום לעזוב את ההרצאה בידיעה ברורה ולדעת בדיוק מהן סדר המאורעות שעתידים להתרחש בעולמנו באחרית הימים, כלומר בשנים הקרובות, וזהו דבר החלום. אומר דניאל המלך, אתה המלך, היית רואה בחלום, והנה פסל אחד גדול. והפסל הזה עמד על בסיס גדול, והיה זוהר ביותר, עומד למולך ומראהו נורא. פחד פחדים היה להתבונן על אותו פסל. בואו נראה ביחד ממה היו מורכבים מברי הפסל, שימו לב. ראש הפסל היה עשוי מזהב טהור. הפלג התחתון יותר, שזה החזה והידיים, היו עשויים מכסף בלבד. הירחיים והמעיים מנחושת. שוקב, דהיינו הרגליים מברזל, ואילו החלק התחתון ביותר של הפסל, שזה האצבעות, היה ברזל בשילוב עם חרס. אני חוזר שוב שלא נתבלבל. הראש מזהב, החזה והידיים מכסף, הירחיים והמעיים מנחושת, שוקב מברזל, ואילו האצבעות היו ברזל בשילוב עם חרס. ואומר לו דניאל, אתה המלך, היית מסתכל על הפסל, עד שראית פתאום אבן קטנה נעקרה מתוך הפסל, לא בידי מישהו אחר, לא על ידי גורם זר, לא על ידי גורם חיצוני, אלא מאליה היא נעקרה מתוך הפסל. ואותה אבן הקטה את הפסל על האצבעות של הרגליים, שהן היו עשויות מברזל בשילוב עם חרס. ובאותה שנייה, שיקטה את אצבעות הרגליים, היא מאחה את כל הפסל כולו. ואז נמחו יחד כל מרכיבי הפסל, הברזל, החרס, הנחושת, הכסף והזהב, והיו כמוץ מגורן בקיץ. זה נהפך לקש, למאכל באימה, ונסע אותם הרוח. הרוח העיפה את שיריות הפסל למרחקים אדירים, ובשום מקום בעולם לא נשאר זכר מכל הפסל הגדול, המפחיד והמאיים. אבל מצד שני, האבן הקטנה שיצאה מתוך הפסל והקטה את אצבעות הפסל, אותה אבן הלכה והתגדלה והתגדלה והתגדלה
והתגדלה ונעשתה להר גבוה עד שהיא מילה את כל העולם כולו. זהו החלום שאתה חלמת. והמלך נבוכנצר משחזר ומקמת את מצחו וכעבור דקותיים, הוא אומר לדניאל, תשמע, אתה בחורצ'יק מדהים, קלעת מול, בפרטים הקטנים ביותר, אכן כך, זהו החלום. אומר לו דניאל, אם השתכנעת, אנחנו כעת נטפס לקומה השנייה, ואת פתרונו נאמר לפני המלך. אומר לו דניאל, אתה המלך, לא עוד איזה מלך בעולם. אתה מלך מיוחד במינו, שמולך על כל המלכים שאלוקי השמיים. נתן לך מלכות חזקה, תקיפה וחשובה, וכל המקומות שגרים בני האדם, חיות השדה ועוף השמיים, נתן השם בידיך, והשליט אותך בכולם, אתה הוא ראש הזהב. מה שראית, שראש הפסל היה עשוי מזהב, אתה יודע מזה? זה אתה. למה זה אתה? כשם שהראש נעלה על כל הגוף, מה זה האיבר הכי חשוב מכל איברי הגוף? זה הראש. אדם יכול לחיות בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים, בלי אוזניים, בלי ראש, הוא לא יכול לחיות. וכשם שהזהב הכי משובח מכל סוגי המתכות, יותר מהכסף, מהברזל, נחושת וחרס, כך אתה במלכי הארץ. אתה מלך עם עוצמה כזאת שלא היה לפניך וגם לא יהיה אחריך. אתה הוא ראש הזהב. אבל דע לך משהו אחד, אני מוכרח לבשר לך. כמה שאתה עוצמתי, כמה שאתה איכותי, עליך לדעת שאתה לא תשלוט לנצח בעולם, תעבור תקופה, והמלכות תעקר מבבל ותעבור למלכות השנייה, שזה החזה והידיים, העשויים מכסף, הלא היא מלכות פרס. למה פרס משולה רק לכסף? למה היא לא זהב? כפי שהכסף נחות בערכו מהזהב, על אותו עיקרון גם פרס תשלוט בכל העולם כולו, אבל לא תהיה לה את העוצמה שיש לך, אלא קצת פחות. וגם פרס לא תשלוט לנצח בעולם. תעבור עוד תקופה, והמלכות תעקר מפרס, ותעבור למלכות השלישית, שזה הירחיים והמאיים העשויים מנחושת, הלא היא מלכות יוון ברשותו של אלכסנדר מוקדון. וגם יוון לא תשלוט לנצח בעולם. תעבור עוד תקופה, והמלכות תעקר מיוון, ותעבור למלכות הרביעית, שזה השוקיים העשויים מברזל שמיד נחשוף אותה. ואומר דניאל, כפי שהברזל מועך ומחליש כל סוגי המתכות, וכברזל שמרוצץ כל אילו המתכות, כך תהיה הממלכה הזאת, שתימח ותרוצץ את כל העמים אשר היו לפניה. דבר נוסף ואחרון שאומר דניאל, אתם זוכרים שדיברנו שהאצבעות של הפסל, ממה הן היו עשויות? מברזל בשילוב עם חרס. למה? אומר דניאל, כשבבל תשלוט, היא תהיה הבלעדית בכל העולם כולו. כשפרס תשלוט, היא תהיה הבלעדית בכל העולם כולו. כשיוון תשלוט, גם היא תהיה הבלעדית בכל העולם כולו. אבל כשהמלכות הרביעית, המשולה לברזל, שמיד נחשוף אותה, כשהיא תשלוט, היא לא תהיה הבלעדית. בחלק אחד של העולם, הברזל ישלוט, ובחלק אחר של העולם, החרס ישלוט. רבותיי, המלכות הרביעית, המשולה לברזל, זה אדום, זה רומא, הלא היא הנצרות. והחרס זה עם ישמעאל, כלומר האסלאם. אומר דניאל, כשהנצרות ישלוט בעולם, היא לא תהיה הבלעדית. בחלק אחד של העולם, הנצרות ישלוט, ובחלק אחר של העולם, האסלאם ישלוט. כל מי שפעם פתח את ספרי ההיסטוריה יודע, ש-632 שנה לאחר הקמתה של הנצרות, האסלאם צץ בעולם שלנו. דבר נוסף ואחרון שאומר דניאל, שגם כששניהם ישלטו יחד בעולם, תמיד הדומיננטים, צעד אחד קדימה, מי הם יהיו? האסלאם או הנצרות? הנצרות. תמיד הנצרות תהיה צעד אחד קדימה לפני האסלאם. מעבר לזה, מי שיספק לאסלאם נשק, תחמושת, פצצות, טנקים, טילים, תמיד זאת תהיה הנצרות. איראן היום מתחמשת בפצצה גרעינית. איראן זה נצרות או אסלאם? אסלאם. מי עוזר לה לפתח את הפצצה? רוסיה. זה אסלאם או נצרות? נצרות. כל מה שדניאל בא ואמר, הכל התגשם לפרטי פרטים. יהודים יקרים, במשך 2000 שנות גלות, עם ישראל תמיד שאל את עצמו, היכן מקומנו היום?
בחזון אחרית הימים שראינו עכשיו. לנו היום זה ברור שמלכות בבל מאחורינו, מלכות פרס מאחורינו, מלכות יוון גם היא מאחורינו, ועם ישראל במשך 2000 שנות גלות הרגיש את נחת זרועה של המלכות הרביעית, הלא היא אדום, הלא היא רומא, הלא היא הנצרות. במשך 2000 שנות גלות אבותינו ואימותינו עונו ונטבחו על קידוש השם על ידי הנצרות. החל עם מסעי הצלב, עינויים קשים במעטפי אינקוויזיציה, עלילות דם, גירוש ספרד וכלה בשואה איומה, במותם על קידוש השם של 6 מיליון יהודים שנהרגו על לא עוול בכפם, גברים ונשים, זקנים וילדים, רק בגלל דבר אחד, בגלל שהם יהודים. במשך 2000 שנות גלות עם ישראל סבל קשות מהמלכות הרביעית, מאדום, מרומא ומהנצרות. עד לפני 60 שנה לא הייתה כמעט שום בעיה בין עם ישראל לעם ישמעאל. עד לפני 60 שנה יהודים וערבים חיו כמעט בשלום לכל דבר. האימהות הערביות היו שומרות על הקטנים שלנו. ולפני 60 שנה העולם צעד לקראת האצבעות של הפסל, שזה ברזל אבל בשילוב עם חרס. ומאז עם ישראל סובל קשות מעם ישמעאל. קיבלנו את יאסר ערפאת מעזה, אוסאם בן לאדן מאל-קאידה, סלאם חוסיין מעיראק, מנהיג חיזבאללה חסן נסראללה, מחמוד אחמד נג'אד מאיראן, בשאר אל-אסד מסוריה. ובמשך 60 שנה בלבד עם ישראל עובר רצף של מלחמות עם עם ישמעאל. מלחמת השחרור, מלחמת ההתשה, מלחמת יום הכיפורים, מלחמת שלום הגליל, מלחמת המפרץ, ואל תשכחו כמובן את המלחמה האחרונה, מלחמת לבנון השנייה. עד כדי כך שהיום החמאס עולה לשלטון ברוב מוחלט, בניגוד לכל הציפיות פה בארץ ישראל. אנחנו מוקפים בטרור מכל הכיוונים. אוטובוסים מתפוצצים בתל אביב, בירושלים, קסאמים מהדרום, קטושות מהצפון. אין היום עיר אחת בכל מדינת ישראל שיכולה לומר לעצמה שהיא חסינה ומוגנת מפני הטרור. עד כדי כך שאנחנו היום מחזירים שטחים לאויב ללא פרטנר, ללא תמורה. איך יכול להיות שאריק שרון, אבי אבות ההתנחלויות, מי שהקים את הכל, מי שבנה את הכל, הוא בעצמו הולך ומחזיר את הכל בעשר אצבעותיו? איך קורה דבר כזה? מר אהוד אולמרט, ראש הממשלה, תראה את פינוי עמונה, באיזה צורה אגרסיבית, אכזרית וברוטלית הלכת וגירשת את אחיך היהודים מן הבתים שלהם. איך ייתכן שיהודי מגרש יהודי אחר מביתו, ועוד בצורה כל כך אכזרית? אם כבר לגרש, אבל למה בצורה כל כך אכזרית? אנחנו מתמעטים והם מתרבים. אנחנו נחלשים והם מתחזקים. אנחנו נעקרים והם פולשים. וכך נולד לו הסכסוך הפלסטיני-ישראלי. איך קרה דבר הזה? כיצד ייתכן שאחרי 60 שנות עצמאות מצבנו הולך ומדרדר מיום ליום יותר ויותר? כיצד ייתכן שהחמאס, עם ישמעאל, תופס תאוצה ומקבל פה זכות שלטון בארץ ישראל? כיצד ייתכן שהמצב בארץ ישראל התהפך מן הקצה אל הקצה, כמובן לרעתנו? ובכן, לפני שנראה בדקות האחרונות של ההרצאה מדוע בכלל לעם ישמעאל יש לו חלק בארץ ישראל, בואו נראה ביחד מדוע בכלל לעם ישראל יש לו חלק בארץ ישראל. בזכות מה? הסבא של כולנו, אברהם אבינו, הראשון שחשף את בורא עולם, המאמין הראשון בהיסטוריה, הראשון שמל את עצמו, בא אליו אלוקים ואומר לו, אברהם, אתה רוצה לגור בארץ ישראל? אתה רוצה שבניך ירשו את הארץ? בתנאי אחד. אם אתם תשמרו את הברית. על איזה ברית מדובר? ברית מילה. יש לי אתכם טאבו על ארץ ישראל, והטאבו זה ברית מילה. אם אתם תעשו ברית מילה, הרי שבזכות כך אתם תזכו לקבל את ארץ ישראל, כפי שאומרת התורה בספר בראשית. והקימותי את בריתי ביני ובינך, ובין זרעך אחריך, לדורותם לברית עולם להיות לך לאלוקים ולזרעך אחריך. ויאמר אלוקים אל אברהם, ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לדורותם. אומר אלוקים לאברהם,
כל הברית ביני לבין עם ישראל, זה הכל בזכות דבר אחד, בזכות הברית מילה, וכפי שכותב הזוהר הקדוש. בזכות ישראל נימולים חוזרים לארצם ומגרשים את אויביהם. בזכות כך שעם ישראל עושה ברית מילה, יכולים לחזור לארץ ישראל ונצח את אויביהם, וכפי שכותב הנביא זכריה. גמד בדם בריתך, שילחתי אסירייך, מבור אין מים בו. אומר הנביא זכריה, גמד בדם בריתך, בזכות דם ברית מילה, שילחתי אסירייך. אני מוציא אתכם מבית האסורים, אני מוציא אתכם מהגלות, והרי שאני מחזיר אתכם בחזרה לארץ ישראל, על אף שמבור אין מים בו, הבור ריק, אין בו תורה, אין בו מצוות, אבל בזכות דם ברית מילה, אני מוציא אתכם מהגלות, והרי שאני מחזיר אתכם בחזרה לארץ ישראל. מוריי ורבותיי, במשך 2000 שנות גלות, אבותינו ואמותינו היו מוכנים למסור את נפשם על קידוש השם, ובלבד שלא לעבור אפילו על מצווה אחת ולו הקלה מכל מערכת היד מצוות. ועם כל זה, הם לא זכו להיכנס לארץ ישראל. ודווקא אנחנו, לפני 60 שנה בערך, זוכים לקבל את ארצנו הקדושה, בו בזמן שרוב עם ישראל, כמעט רובו המוחלט, מנותק כמעט לגמרי מכל מערכת תרי"ג מצוות. כמה שמרו שבת, כמה שמרו כשרות, כמה שמרו טהרת המשפחה. ועם כל זה, אנחנו זוכים לקבל את מה שאבותינו לא זכו לקבל. אומר הזוהר הקדוש, אתם יודעים למה? בזכות מצווה אחת שיש לעם היהודי. אמנם היא מצווה בודדה, אבל עם ישראל אף פעם אינו מתפשר עליה, קוראים לה ברית מילה. בזכות כך, הרי שאתם זוכים לקבל את ארץ ישראל. מוריי ורבותיי, אני חושב שהמצווה הכי פרימיטיבית שיש ביהדות, זוהי מצוות ברית מילה. איך ייתכן שלוקחים תינוק קטן, בן 8 ימים בסך הכל, אמא שלו מאכילה אותו, משקה אותו, שומרת עליו, לא נוטשת אותו לרגע אחד. והנה ביום השמיני, כשהוא אומלל וחסר אונים, לוקחים את היצור הקטן הזה בכפייה דתית מוחלטת, ומכניסים אותו לתוך אולם ממוזג, לוקחים סכין וחותכים לו חתיכה מהבשר במקום הרגיש ביותר בגוף האדם ללא הרדמה, והוא בוכה ומתייסר. ואנחנו צוענים ושמחים ואוכלים בורקסים. זה נשמע לכם הגיוני? מילא אדם שמאמין, מובן למה הוא עושה את זה. אבל אפילו אנשים שאינם מאמינים, אוכלים חזיר בכיפור, על ברית מילה הם לא מתפשרים. אומר הזוהר הקדוש, בזכות מצווה אחת שיש לעם היהודי. אמנם היא מצווה בודדה, אבל היא כל כך פרימיטיבית, היא כל כך לא הגיונית. ועם כל זה, עם ישראל, במשך 2000 שנות גלות, באלג'יר, בתוניס, במרוקו, בגרמניה, בצרפת, ברוסיה, בפולין, במרתפים, במקלטים, בדרכים לא דרכים, ובמסירות נפש ממש, עם ישראל תמיד מסר את נפשו עבור המצווה הזאת, ובזכות כך, הרי שאתם זוכים לקבל את ארץ ישראל. אבל רבותיי, אם התנאי, אם אתה בו על ארץ ישראל, זה ברית מילה, כולנו בבעיה מאוד מאוד קשה. כמה ילדים היו לאברהם אבינו? 2. איך קראו לבכור? ישמעאל. איך קראו לקטן? יצחק. רק יצחק עושה ברית מילה? או גם ישמעאל עושה ברית מילה? ודאי שגם ישמעאל. אם גם ישמעאל עושה ברית מילה, אז מה הפריבילגיה? מדוע לנו מגיע ולהם לא? אומר הזוהר הקדוש, בכה ישמעאל ואמר, ריבונו של עולם, גם אנחנו עושים ברית מילה, גם לנו מגיע חלק בארץ ישראל. אומר אלוקים לישמעאל, עם כל הכבוד לך, פספסת בשני דברים. א', אני אמרתי למול באיזה גיל? ביום השמיני. מתי אתם מלאים באיזה גיל? 13. פספוס ראשון. ב', אני אמרתי שאחרי המילה צריכים לעשות בריאה. בריאה הכוונה לפתוח את האור. מי שמל ולא פרה, כאילו אינו מל. המילה שלו ריקנית והיא לא שווה כלום. אתם מלאים, אבל עם כל הכבוד לכם, אתם לא פורים. ומכיוון שכך, לא מגיע לכם חלק בארץ ישראל. בכה ישמעאל ואמר, ריבונו של עולם, אבל מה שאנחנו עושים, חותכים או לא חותכים, תן משהו. בואו נראה מה שקרה. אומר הזוהר הקדוש, בכה רבי חייא ואמר, וי על אותו זמן שהולידה אגר את ישמעאל. אוי על אותו רגע נורא לפני כמה אלפי שנה, שהייתה אישה ושמה אגר, שהולידה את ישמעאל, וכך שמעתי מפיו של רבי שמעון דבר ובכיתי. בואו ראה, 400 שנה
המצרו של ישמעאל הוא ביקש לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לו. הרי גם ישמעאל עושה ברית מילה. ישמעאל מקטרג על עם ישראל ואומר, ריבונו של עולם, תראה את הבנות שלנו איזה צנועות, ותראה את הבנות של עם ישראל. תראה את התפילות שלנו, 5 תפילות, ולהם בסך הכל 3. תראה אותנו ותראה אותם. ואלוקים מקשיב לשרו של ישמעאל ולשרו של יצחק. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרחיק את בני ישמעאל בדבקות של למעלה, ונתן להם חלק למטה בארץ הקודש, בשביל אותה מילה שבהם, והעתידים, אומר הזוהר, בני ישמעאל ישלוט בארץ הקודש, אבל רק כאשר היא תהיה ריקנית מכל זמן רב. הם ישלטו פה בארץ ישראל, אבל רק כאשר היא תהיה ריקנית, ללא יבול, ללא תבועה, עם ביצות, מלריה, מחלות, יתושים, אז הם ישלטו פה בארץ ישראל. בואו נעשה חישוב פשוט כמה שנים עם ישמעאל שלט פה בארץ ישראל. בשנת 638 לספירת הנוצרים, הקליף עומר מגיע לירושלים ונלחם פה נגד הביזנטים, וכעבור 10 שנים בדיוק, בשנת 648 לספירת הנוצרים, ירושלים כבושה בידי הקליף עומר. וכותב הפרקי די רבי אליעזר, לפני 2000 שנה, 15 דברים עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים. ואחד מאותם 15 דברים שהם יעשו, יגדרו פרצות חומות בית המקדש ויבנו בניין בהיכל. הפרקי די רבי אליעזר ידע את כל זה כבר לפני 2000 שנה, שבאחרית הימים עם ישמעאל ישפצו את החומות הסמוכות לכותל המערבי, הם ישרו את השטח ויבנו את מסגד עומר. משנת 648 לספירת הנוצרים, דגל האסלאם מתנוסס על הר הבית, על מסגד עומר. הזוהר הקדוש מבטיח להם את ארץ ישראל 1300 שנה. 100 שנה כנגד כל שנה בברית המילה, 100 כפול 13, 1300. תעשו חשבון פשוט, משנת 648 לספירת הנוצרים ועוד 1300, 1948. בדיוק אז קמה לה מדינת ישראל, בדיוק אז נגמר זמנם של עם ישמעאל לשלוט בארץ ישראל, והתחיל בעצם קיבוץ הגלויות עם ישראל מ-1948. מאז ועד היום, לאט לאט, טיפין טיפין, מתחיל לחזור וליישב את הארץ. ומאז תם ונשלם זמנם לשלוט בארץ ישראל, והגיע זמננו, והחשבון הוא מדהים ומאוד מדויק. משנת 648 לספירת הנוצרים, שאז הקליף עומר כבש את ירושלים, ועוד 1300, יוצא בדיוק 1948. מאז תם זמנם והתחיל זמננו, אבל מי שעקב היטב אחרי הטקסט ראה משהו אחד, שגם כשיגמר זמנם לשלוט בארץ ישראל, הם עדיין יעקבו את עם ישראל מלשוב לארצם. וזה בדיוק המצב שהיום עם ישראל בארץ ישראל. למעשה כיום אנחנו פה שולטים, אבל הם לא מאפשרים לנו לשבת בשקט, בביטחון ובשלווה. אבל אל תשכחו משהו אחד, שזה המוטו של ההרצאה. שמה שהולך לקרות בסוף, זאת אבן קטנה, שנעקרת מתוך הפסל עצמו, ואותה אבן, תקה את הפסל על האצבעות של הרגליים, ובאותה שנייה לא יישאר זכר מכל הפסל הגדול, המפחיד והמאיים, שמייצג כביכול את אומות העולם. אבל מצד שני, האבן הקטנה שנעקרה מתוך הפסל, אותה אבן תלך ותגדל ותגדל ותהיה להר גבוה, עד שהיא תשלוט, עד שהיא תמלא את כל העולם כולו לנצח נצחים. מי זאת אותה אבן? מלך המשיח. כשהוא יעשה מלחמה, במלחמת גוג ומגוג העתידה, והוא ינצח, אז ורק אז עם ישראל ישלוט בכל העולם כולו לנצח נצחים. ואומר הפרקי די רבי אליעזר לפני 2000 שנה, אוי מי יחיה מסומו אל, אמר בלעם לפני 3,000 שנה. אוי לאותו דור שיפגש חזיתית עם עם ישמעאל בתקופת אחרית הימים. ואומר הפרקי די רבי אליעזר, שישנם 2 ימים בעולם בלבד ששמו של הקדוש ברוך הוא נמצא בשם שלהם. ישראל וישמעאל. והסיבה שלהם קוראים ישמעאל, אומר הפרקי די רבי אליעזר, כי התפקיד שלהם באחרית הימים יהיה לייסר אותנו, לייסר ולייסר, עד שניצא כזה, אוי, ואז אלוקים מבטיח
ישמע אל ויענה. התפקיד שלהם יהיה לייסר אותנו, כדי להוציא אותנו מהתרדמת, שנחזור בחזרה לאבינו שבשמיים, ואז אלוקים מבטיח, ישמע אל ויענה. הסכסוך זה לא בין עם ישראל לעם ישמעאל. הסכסוך זה בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. אם אנחנו איתו נהיה בסדר, אז ורק אז, המלחמה תיגמר ויהיה שלום אמיתי. זה הסוד הסכסוך הערבי-ישראלי. במשך 2000 השנים האחרונות, ועד לימינו אנו, התקיימו כל הנבואות שבתנ"ך, היציאה לגלות, עם ישראל בתפוצות, קיבוץ הגלויות, מן הארץ ושיקומה, הפרחת השוממה, והחזרה ההמונית בתשובה. נותרה רק הנבואה האחרונה, היא נבואת אחרית הימים המבשרת על מלחמת גוג ומגוג, ולפי כל הסימנים, אנו נמצאים ממש בעיצומה של אותה נבואה. אם נבין את הרמזים, אז בעזרת השם, בקרוב כולנו נזכה לגאולה תחת ענני כבוד, ובקרוב ממש נזכה לחוות במהרה בבניית בית המקדש השלישי. ראינו היום את כל מה שקרה בעולם ואת כל מה שקורה בעולם, ובעזרת השם, בפעם הבאה נראה את החלק השני, שזה עוד שעה בליווי מצגת מדהימה, ואז נראה מה הולך לקרות בעולם. תודה רבה.